היום הזה חזרנו. מפקד גדוד סיור בגולני הדיח חייל דתי שסירב לגלח את זקנו, זאת למרות שהיו בידיו האישורים המתאימים. את הסיפור הזה חשף הכתב יוסי יהושע. הלוחם שסירב לגלח את זקנו הודח מתפקידו, והבוקר נשלח לבסיס שרגה של החטיבה להצבה החדשה. שלום לסרן במילואים, הרב אביעד גדות מארגון תורת לחימה, לשעבר צריך לומר גם רב צבאי. אתה מכיר את הסיפור הזה של אותם ארבעה לוחמים מגולני? אני שמעתי גם מהתקשורת וגם ממקורות אחרים. אגב, לא מדובר בחייל אחד, אלא בארבעה חיילים, אכן. מתוכם שניים שהתגלחו. שניים שמחזיקים באישור להישאר עם זקן מטעמי דת, אישור קבוע? אתה מספר לנו שהם בסופו של דבר התגלחו? ככל הידוע לי, כן, לפי המקורות שלי. ושניים נוספים, שאחד מהם הוא אותו חייל. הערב גם הבנתי שהתרחש איזשהו תחקיר בנושא, שיחזיר חלק מהלוחמים, אולי את אותו חייל מדובר לא יחזיר. בכל מקרה, הסיפור כאן הוא פחות מעניין, מכיוון שאנחנו נתקלים בעוד מקרה, שבמקרה הזה בא לידי ביטוי בנושא הזקנים, זה יכול לבוא לידי ביטוי בנושאים אחרים הקשורים לדת ויחסי הצבא והחיילים. אז הדתיים. אנחנו נמצאים במשבר עמוק, או שאנחנו מדברים על מקרים נקודתיים פה ושם. תשמע, יש עשרות אלפי חיילים, יש גם לא מעט חיילים דתיים, סביר להניח שפה ושם יש בעיות. השאלה שאני מנסה להבין אותה במשבר הזה, אולי באמצעותך, האם יש קרע עמוק בין צהל לבין הציונות הדתית, או שבאמת אנחנו מדברים על תופעות נקודתיות? תראה נועם, קודם כל חשוב להרגיע ולומר, 95% מהצבא, בוודאי מפקדי הצבא, עסוקים יומם ולילה בנושאים שלא קשורים לאותם נכון. נושאים. עסוקים בבניין הכוח והפעלת הכוח של צבא הגנה לישראל, ובוודאי שלכן אותם חיילים דתיים שמתחנכים גם במוסדות לשירות משמעותי מתוך תפיסתם הדתית, באים לצבא כדי לשרת. אבל כאן הם נתקלים באותם 5% אחרים שעוסקים בתכני חינוך, תרבות או דת בהקשר הזה. ופה, כמו שאמרת, תיארת את זה כמשבר, אני אומר שאם יש חריקות כאלה צורמניות שמגיעות עד לרחוב הישראלי שוב ושוב, כנראה שמשהו כאן לא עובד. אני חושב ש... אולי הנקודת מבט שאנחנו מדברים עליה היא השגויה. אולי אנחנו צריכים לשחרר את החיילים. שמע, הם למדו בישיבות, הם התחנכו על ידי הרבנים הטובים ביותר, קיבלו אחלה ארגז כלים לחיים. אולי הגיע הזמן בגיל 18, בחלק מהמקרים גם קצת יותר מגיל 18, לשחרר אותם, לתת להם מה שנקרא לפרוס כנפיים ולקחת את הכלים הטובים שהם קיבלו ולהשתמש בהם לבד. גם אם צריך מדי פעם להתעמת עם מפקד. אז אתה נוגע פה לנקודה מאוד חשובה בעיניי, זה שגורמים מחוץ לצבא, רבניים, אפילו גורמים שחינכו את אותם חיילים במכינות, עסוקים יום ולילה בשיח מול הרמטכ"ל, דווקא פה יש איזשהו כישלון. אני מאמין דווקא בגורמים של הצבא, ברבנות הצבאית, בגורמי הדת של הצבא, בגורמי החינוך של הצבא, התרבות, שעליהם מוטלת האחריות ליישב את אותם בעיות. כן. ואם הדבר הזה לא קורה, צריך כן. לתחקר ולהבין מדוע. טוב, בואו נראה על המסך את תגובת דובר צהל לסיפור הזה, שלפחות ממנה אנחנו לא ברור אם החייל לכן הוחזר. מדובר בהנחיה שאינה תואמת את הפקודות בנושא. המקרה טופל על ידי המפקדים והחיילים, יממשו את זכותם לפתור על פי הפקודות. הנהלים בנושא חודדו ביחידה, ואנחנו מבינים ממך ששניים התגלחו בסופו של דבר, גילחו את הזקן שלהם, ואותו חייל שהלך הבוקר לבסיס שרגה, כנראה, לפחות לפי תגובת דובר צהל, טרם חזר. אני רוצה להודות לך שבאת, משפט קצר. עוד משפט אחד, השאלה המרכזית היא איפה הגיבוי לאותו לוחם. אין מצד המפקדים, אין מצד הרבנות הצבאית. ולצערנו ללא תשובות. תודה רבה לך.